מתי פעם אחרונה הייתם במחנה יהודה? בואו נמצא לסיור. והסיור הוא מעניין, כי בעצם אנחנו לוקחים את השוק הזה ומדברים על שוק הספורות בשיקגו, מנסים להשוות ולראות אם אותו אחד בבסטה בעצם יודע שהמחיר שהוא מוכר באותו רגע משפיע או לא משפיע על השוק בשיקגו ולהפך. אז בואו נתחיל. הצוות שלנו, שרון, אביתר, רון, גיא ואנוכי, עם ניסיון בעולם של מחשבים, עם ניסיון בפיתוח חוויית משתמש, ביזמות, בנושא של תורת המשחקים, ואני אישית גם בשורה התחתונה עוסק בנושא של שורשי משפחה, כך שאני מישהו מחפש בקרוב משפחה, אני אקרא את זה. הצורך. סליחה? היא כבר רוצה לרשת מישהו. עתיר נכסים. הצורך. מחיר הסויה, כמו שאמרתי, אותו מוצר אחר שאנחנו נמצא במחנה יהודה, מה שנקרא קומודיטיס, מוצרי צריכה צמוד למחיר של בורסה באיזשהו מקום בעולם או לכמה בורסות. אנחנו יודעים בצורך שלנו, או של בני הנוער, ברגע שהם מסיימים ללמוד ומסיימים צבא, מתחילים לשאול בשאלות שלא תמיד אנחנו נתקלים בהן או מלמדים אותנו בבית ספר התיכון. אנחנו רוצים לחתום על משכנתה, הסכם שכירות, ועל הבית שלנו, מה להצמיד אתכם? לדולר או למדד, ואנחנו תצמיד למה שאתה רוצה, כי לא מבינים את זה. אנחנו רוצים לדעת אולי על פי מה המשתנים המדדים, אנחנו רוצים לדעת מהם הגורמים העולמיים שמשפיעים על המחיר שלהם, אולי קצת לשאול מאיפה צץ לנו הסיפור של הקוטג' ולמה העלו לנו את המחיר שלו. ובעצם אנחנו רוצים לדבר על מתמטיקה שימושית, חדשות, כלכלה וגיאוגרפיה, ולראות אם אפשר לקחת את כל זה ובמשחק פשוט אחד לנסות ללמד את החדר. אוקיי? אז אנחנו נכנסים לבסטה שלנו, ומה שאתם רואים פה זה פשוט צילומים של אייפון. אנדרואיד נדמה לי, צילמנו את המסך. בואו ניכנס לאיזה בסטה שאנחנו רוצים, ואפשר להיכנס בעצם חדר משחק או חדר מסחר. אפשר לבחור בכל רגע נתון למי מהם אנחנו נכנסים, ובואו ניכנס לאחד מהם, לסויה. נלחץ על הסויה? אני צריך לפרוץ ככה. נכנסנו לאיזשהו חדר משחק, שהוא המשחק הכי פשוט שיכול להיות, אבל הולך ונהיה בכל שלב יותר מורכב. אנחנו רואים פה איזשהו גרף של מחירי הסויה כרגע, בדולרים, לנסקים, בעצם במקור זה בושל, ותכף נראה את הסיפור שלו. אנחנו יכולים לראות כבר את החברים שלנו, ברשימת החברים שלנו שמשחקים. אם נזוז טיפה ימינה, נראה גם כל אחד את הדירוג שלו, אלה חמשת הראשונים שמדורגים כרגע. נראה גם את הציון שלהם, וגם דרגה נוספת, זה דרגת הלימוד שלהם. כי ככל שאנחנו לומדים ומתקדמים בדרגת הלימוד, אנחנו מקבלים גם איזושהי דרגה נוספת של בסטונר יותר מתקדם, שמסוגל גם להתמקח ולהתמרזל ולהבין לאן המחירים הולכים. ובעצם כל מה שאנחנו נדרשים כרגע זה לשים נקודה באיזשהו טווח מסוים, נניח מה יקרה בעוד שעתיים או מה יקרה בעוד שבוע, לשים איזושהי נקודה שאנחנו חושבים שזה מה שיקרה לפי העין שאנחנו רואים, ראינו שלא עולה, אז בואו נשים פה איזושהי נקודה ונחליט זה מה שיקרה. ואחרי אותה תקופת זמן שנבחרה, בוא נגיד שזה משחק של שתי דקות, כי יש גם מוצרים שכל שנעים במהירות מאוד מאוד גדולה מבחינת המחירים, אוקיי? אנחנו נקבל פתאום מצב שאנחנו באים ואומרים, אתם פתאום פה, אנחנו פה במקום הרביעי. ואמרת שואל אותנו, האם אתם רוצים בתחרות שלכם להשתפר? דקה לסיום. אוקיי? אני רוצה להשתפר, אני נותן לחיצה פה, ובשיפור שלי אני לומד דבר חדש. לומד דבר חדש ואומר לי, אדוני, אם תשתמש באיזשהו גרף כזה וכזה, במתמטיקה כזאת וכזאת, תוכל להשתפר. ואז אני מוצא את השיפור הבא ומאפשר לי פה, מוסיפים לי כל הזמן דרגות, אני כרגע יכול להשתמש באיזה ממוצע נע כזה וכזה, או במוצע כזה, או במספרי פיבונאצ'י, דברים שהם מהחיים, שמאפשרים לי לבצע ניחוש יותר טוב. ביצעתי ניחוש יותר טוב, התקדמתי בדרגה, ואני יכול ללכת לשיעור הבא וללכת להשתפר. כל שיעור שאני עושה, אני גם מקבל דרגה נוספת, אני גם מקבל נקודות, ואני מתקדם בדירוג שלי. אני בעצם יוצר מצב שאני מבין שאם אני רוצה להשתפר, אני חייב לקחת את השיעור הבא. ללמוד עוד פרמטר במתמטיקה שמלמד אותי לבצע אקסטרפולציה יותר מתקדמת ולנחש או לנבא את הנתון הבא.
אוקיי? כמובן שבלחיצת כפתור על סטויה, אני יכול גם לראות עוד משאלות שקף אחד. אני יכול גם לראות מה קורה בעולם ומה משפיע על מחירי השואה. תודה רבה. תודה. יש לנו גם סטויה. כן, למי שרוצה. טוב, אני רוצה להתחיל במחמאה. תודה. מתחילים במחמאה. תודה מראש. לא, שאין לכם כיסאות כאלה מסתובבים. לא, לא, אני חושבת שאני רוצה, אני לוקחת כמה דברים מכל אחד מהם. אני חושבת שהצגת הצוות היא מאוד חשובה בהתחלה והצגת הצורך. אני חושבת שבהצגה שלכם, אבל זאת אומרת, הנה בא אבל אחרי זה, אתם הלכתם, אתם איבדנו אתכם בדוגמה. זאת אומרת, הייתם צריכים טיפה לצאת החוצה ולהגיד, אוקיי, הסויה היא דוגמה מצוינת, אבל היא צריכה להדגים משהו, ואת מה שהיא רצתה להדגים, לא קיבלנו. אז אני חושבת שאם יש כאן איזושהי, בעצם אתם רוצים להגיד, יש כאן כלי שיכול לתת דוגמה, לתת לנו יכולת ללמוד על כל מיני דברים, הנה דוגמה של הסויה, איבדנו, לא קיבלנו את הדבר, אלא רק את הדוגמה, ואם זה היה קצת קשה. אני יכול להגיב או אני מגיב עם סוף, מותר לי? זה מתחבר גם למשחק הראשון, לכיף כך שהוא התפתח ואמר, יש לנו מניה, אנחנו מלמדים את הילדים מניה, אז פה בעצם אתם מלמדים דרך שוק הסחורות, שהוא אחד השווקים הבלתי מתוחכמים ביותר והאסוניים ביותר בתולדות הכלכלה, אז היה לנו קשה להתחבר לדוגמה לא רק כי לרגע באמת דקה שלמה אני לא הבנתי, אני חייב לומר על מה אתה מדבר, דקה, זה המון זמן, אבל אפילו אמוציונלית, אני לא בטוח שזאת הייתה הדוגמה הטובה למשחק שהוא בסך הכל משחק אדוקטיבי מאוד זורם ומאוד קוהרנטי ושהצבתם אותו נורא יפה. גם בדוגמה הראשונה וגם בדוגמה הזו, אלא המזם הראשון וגם המזם הזה, שהתחושה היא, אני מחפש את החדשנות. עכשיו, החדשנות, בכל זאת יש לו תחושה של, אוקיי, יש פה משחק, משחק של לימודים, והרעיון יפה, והצגה מקסימה, אבל אני לא מוצא פה את החדשנות, אני לא... הדרך שיש לי לתאר לנו זה more of the same. אנחנו מתקשים בטכנולוגיה קיימת, המשחק עצמו הוא משחק שבא בעצם לרובר חומר שאנחנו חושבים שלא נמצא בטלפון ונדרש. נדרש לחיים, חומר, מתמטיקה, לא המשחק. אם המשחק מספיק מושך את הילד לשחק, הוא ילמד חומר שלא לומד. אז אולי אתה שוב להגיד שלו. והמשפט שלי רק לסכם, המטרה הייתה לנסות לראות האם אני מסוגל היום לקחת גרף כאדם בוגר, גרף של מדד כלשהו, ולנסות על סמך איזשהו משהו שלימדתי לדעת מה ישראל עוד חצי שנה. אז תודה רבה.